פלוס, היום שמיילס פחות משחק ובעיית עבירות וסי-ג'י אריס פצוע, אז בוא נראה לאיזה מספרים הם יגיעו. דוברת מגלגל את הכדור הזה ביד שמאל. אם הוא חוזר לעניין הזה, תראה, הוא פה מרגיש כבר את הפאול ועם יד שמאל. זו היד החלשה שלו. שוב דוברת נעד דוברת, אביבי מגיע לעזור, עוד איבוד כדור של אילת. עכשיו דוברת, שלושה על שניים, דוברת ייקח את זה, דוברת יוציא נקודות. תובב, יותר דוברת, שוב מונרו, סוף שעון, מונרו חייב לזרוק, דוברת יעשה את זה בשנייה האחרונה. גדול. נועם דוברת. אנגולה נצמד אליו, הוא מבין שהוא יכול לעשות נזק. עכשיו זה יוצא לדוברת, גם דוברת רוצה להצטרף, וגם דוברת קולע. אביבי, יופי של כדור, הנה זה בא, מונרו, 11 נקודות הבדל, מסירה טובה, עוד הקפצה מיטשל, בקלות, ראשון. הופעל קצת יותר טוב בדרבי האחרון, גוט, מיטשל, דוברת, על מדר, יש לו שלושה, יש גם עבירה. ההמשך. עונה שעברה הוא היה טוב מהספסל, אבל השנה ראינו אותו יותר מדי עליות וירידות. עכשיו תשמע. דוברת, פתח טוב דוברת עם 6 נקודות, לא קלה מאז, עד עכשיו, לא דוברת! קח את זה לטבעת, הוא מסיים עם הגן. עבד שוב לדוברת, גארד גבוה. יש לנו כאן פסק זמן. פרגו בחוץ רוצה את הכדור, הנה הולכים אליו. דוברת לשלשה, בפנים. ומכבי תל אביב הולכת לזרוק, חילופים. משנה את החילוק. ראשון לציון חיפה מנסה לפצח אותה, משהו לוקח חוץ, וכאן הוא עושה את השם אותו. קצת הכריח אותה הפעם, בצד השני דוברת, עם המגע, יש לו גם את הנקודות וגם עבירה, הוא אותו עם המגע הספורטיבית. הוא משחק מול דוברת. נגיד שהעוקה הזאת של דוברת. לתומאסון, ואמרת, מה אניש? מונרו עכשיו, כדור יפה מאוד, ונועם דוברת שם אותה, זה שני אסיסטים של דרל מונרו. איזה כדור קשה, ותראה גרשון על הגב שלו. יש עוד 5 דקות לשחק. ויש שם שחקנים עם אוריינטציה הגנתית נהדרת, כולל זה עכשיו ששמר על נועם דוברת, קריס קריימר, וזה עוד שלשה של ראשון. הכי מעט העונה, אבל מה זה חשוב? תראו את הסקור הזה. נועם דוברת עוד אחת! נועם דוברת עוד אחת! אין מה לעשות. ארגו, מיטשל. דוברת, עם הדלת האחורית, נועם דוברת, מרחף אל הדן. לא מכריח דברים, אלא עכשיו נותן לכל הקבוצה להיכנס למשחק, הנה פאול נסה יפה בו. יש יותר תנועה בהתקפה של יותר ריווח, יותר חיתוכים. מפגג? ופועל חדש, בניין חדש. זרום איתי בייסט, בניין... באפולה לא היה רמזור אז אפילו. דוברת עכשיו. מול ווקמן עושה פעולה גדולה! נועם דוברת! מה זה? קח את הילד רגע. קח את הילד. יאללה, זה שווה להוציא את הכדור מהידיים של פרגו. עכשיו תרצי מי שיוציא את הכדור. בדיוק. 2.5 שניות וחולון אוכלת את אותו דבר! לא להאמין! בדיוק באותו סל גם שבו מקסים דזה הוא קלה נגד ברינדיזי. יפה, אז מחצית כדורסל. הנה התקפה של ראשון לציון במינוס 6. הולך שמאל הדוברת, נהדר להקיל מיטשל, ומיטשל חלק. דוברת. איזה כדור של נועם דוברת לדרל מונרו. ועכשיו עמית בן דוד לוקח פסק זמן. שוב דוברת. הצד השני גוט בפינה וגוט מדייק. עוד אסיסט יפה של דוברת, השני ברציפות שלו. היה אביבי. עכשיו דוברת. מיטשל מגיע. דוברת מחפש סל ראשון במשחק ומסע אותו עם השלשה הזו. נועם דוברת. ירידה טובה של הרצליה להגנה. תומאס לא מגיע, זה 5 מול 4. דוברת. לוקח את זה פנימה, דוברת מגלגל את זה לשתי נקודות וגם עבירה. מיטשל על קרביץ, מוציא החוצה לקולשוב, הולך שמאלה. דוברת, פנוי ומדויק. שלושה שנייה של נועם דוברת. אבל השיתוף פעולה שלו עם ים מדר, בייחוד במגרש הפתוח,
איזו מסירה נהדרת של נועם אביבי לנועם דוברת. הפוך כאילו. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל